מכאן. קשה כל כך לכתוב לך דברים אלו. לא ברור בכלל מאיפה צריך להתחיל ואיך לסיים. בחיים לא חשבתי שאגיע למצב שאני כותבת עלייך ואלייך בצורה כזו. בזמן עבר, כאילו שזהו, נגמר, נלקח, לא ניתן להחזיר. אף אחד לא תיאר לעצמו בכלל שדבר כזה יכול להתרחש. שאת מתה, שאת כל כך את החיים, נלקחת מהם רק בתחילתם. לא עובר יום שאני לא נזכרת ביופייך המרהיב ובחיוכך השווה. מסתכלת על תמונות ופשוט לא מעכלת שאת כבר לא איתנו. אמנם היינו רחוקות גיאוגרפית, אבל תמיד היית קרובה אליי בלב. אני קוראת את השיחות האחרונות שלנו, וזה כל כך קשה. היו לנו כל כך הרבה תוכניות לעתיד, תוכניות שכבר לא יקרו. אני חושבת לעצמי כל הזמן, לו רק הייתי יכולה להעביר את הזמן לאחור. אפילו רק בשביל לדבר איתך בפעם האחרונה, ולהגיד לך גם שאני אוהבת אותך כל כך, ושהיה לי כל כך כיף איתך כשהיית אצלי. אבל רק יכולתי להעביר את הזמן, כך שהייתי עוזבת הכל ונוסעת אלייך לשבוע או יותר, כפי שתכננו, כבר מאז שסיימנו את התיכון. לבלות יחד, להכיר את החברים והחברות שלך. זו לא הייתה אמורה להיות הצורה בה אני פוגשת אותם. הכל היה אמור להיות כל כך שונה. למה? למה הבור הזה לקח אותך מאיתנו? למה? באמת חשבתי שהאסונות עלינו יותר לא יפלו. במיוחד שלא מכיוון כזה. נערה כל כך צעירה, בשיא בשילתה ופריחתה, מדהימה ביופייה ובאופייה, נלקח בצורה כל כך אכזרית ובלתי נתפסת. פשוט אלם אחד גדול שלא ניתן להקל. אני מדברת אלייך כל יום, ומקווה שאת שומעת אותי ושאת איתנו. אני באמת רוצה להאמין שאת סביבנו, מביטה בנו, ושטוב לך במקום שאת נמצאת בו עכשיו. אני לא ממש יודעת איך לסיים, אז אני רק רוצה להגיד לך שוב שאני אוהבת אותך מאוד, ושאני חושבת עלייך כל הזמן. אף פעם אני לא אשכח אותך, לא משנה כמה זמן יעבור. את תמיד נמצאת איתי בראש ובלב, בכל שלב וצעד שאני עושה. בהזדמנות זו אני מבקשת להביע תודה בשם כל המשפחה, לבית הספר ולכל החברים ולכל מי שארגן את הערב הזה. תודה. מרחק פסיעה ממך היה גיוס לצה"ל. לו רק ידעת שהגדנ"ע במסגרת בית הספר במסיבת הסיום עם ריקוד החיילים יהיו הרגעים היחידים בהם תעלי על מדים. מי חשב שבלילה אחד מלא אימה ובעתה, שחור משחור, ביטלו את חייך וגנבו ממך את חלומך, להיות חיילת מהשורה, והורייך כל כך רצו לראותך במדי צבא. אני מזמינה את חברת המשפחה חנה. בבוקר יום שישי, 23 לדצמבר, ראה עולם דממה ופרק. הזמן עצר מלכת, הזמן האט את נחוגיו, מסרב להאמין. הייתכן? שמש האפילה, שמיים קדרו, על עיני יגון המטירו דמעות תוגה ושבר, שחלחלו על אדמת האגדון. זעקי אדמה לעיקר נטוע, בין רגבי עפרייך נחרטה ברית חתונת דמים. לובן כלולות נפרם ולתכרכים לבנים, וזר שמחות התגמד מול זר פרחי אבלות.
מיטל, במסעך לפולין כתבתי לך, הביטי בגאווה אל העולם, נר ישראל לעולם לא יכבה, וזכרי שאנו ילדים של החיים, העולם, וכעת אומר לך, הביטי מלמעלה, מעולם של מלאכים, נר התמיד שלך לעד יזרח ויפיץ אורו בשערי גן עדן. נותרנו כואבים ועמומים, ללא פשר, לצפונות גורל, ללא מענה ורזה מסתור, רזה אובדן. המסך ירד מסתם הגולל, רק דמעות מעידות, הגיעה שעת פרידה. האיש שלום מטליקה שלנו. ובתוך ים החיוכים והאהבה לחופש ונופש, בין הבילויים וחברים ואהבה לשעות בים שעות רבות. אהבת את הים, אהבת לאהוב, ביומנך כתבת. ביום שבת זה קרה, הנשיקה הראשונה של חיי. זה היה כיף, זה קרה ליד הים בטיילת. אז בין לבין תמיד אמרת, אני רוצה ללמוד ולחיות. ואכן, הלימודים תפסו מקום חשוב בחייך. לעתים היה קשה ולא הכל בא בקלות, אבל את לא ויתרת. נחושה ומכוונת למטרה, חרשת, למדת והתאמצת. תמיד אמרת, אני רוצה ללמוד ולחיות. אני מזמינה את רכזת השכבה שליוותה אותך 3 שנים של למידה וחוויות של תיכון, הגברת רחל פחימה. עוד יום חלף, עוד יום שכואב, עוד יום של זיכרונות ובהם את כל כך חסרה. עוד יום שעובר בשאלה למה. אני מנסה לזכור את החיוך שלך, את הריקוד, את הנתינה, השאיפה להצליח בלימודים ולהגיע להישגים גבוהים למרות כל הקשיים. למדת מתמטיקה בקבוצת פרויקט מ3 ל4 יחידות, ואת הפרויקט אני ליוויתי. השקעת מאמצים רבים לשרוד, וחברייך לקבוצה סייעו לך, ואכן בסופו של תהליך הצלחת, ובכך אני גאה בך. השאיפה להצליח בלימודים הייתה עבורך משימה לא קלה. היית צריכה לשנן, להשקיע שעות רבות, ובמשימה זו הצלחת. כן מיטל, את זכאית לתעודת בגרות, וכל הצוות החינוכי גאה בך. יש עוד כל כך הרבה זיכרונות, פולין, מסיבת פורים, מסיבת סיום, שהייתה אירוע השיא. רגע לפני הפרידה מבית הספר, תרמת ממרצך וכישרונך. אני מנסה לזכור הכל ולחשוב שאולי זה חלום, שאולי זה טעות, ואת שוב תחזרי והסיוט ייגמר. לראות את העיניים של הורייך, אחותך ובני משפחתך זוהרות משמחה. לראות את חברייך שהתגייסו והם כל כך יפים במדים, אינם מזילים דמעה. במקום זה אנחנו מסתכלים בתמונות שלך וחושבים על החיוך שאת מחייכת אלינו מלמעלה ומאושרת לראות את מה שאנחנו רואים ומרגישים בלי להרגיש אותך קרובה אלינו. אבל יודעים שאת שם חושבת אלינו ושומרת עלינו שם למעלה. מיטל, אי שם מעבר לקשת, דמותך הענוקה נשקפת, עינייך יפות, כלכלייך חזקים, והכאב שאינו נגמר, והגעגועים רבים. אי שם מעבר לקשת בענן, נמצאת ארץ גן עדן. אי שם מעבר לקשת במרמים, שם כל חלומותייך